שלום לכולם ושלום לכל מי שמנה ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה. וכל ההתוועדויות שנעשה אחרי זה, כולם מוקדשים לפרט שרבת יהודית חיה. ולפרט כל הפצועים. נשמת כל ההרוגים ולהצלחת כל הצבא. לחיים. את אמנם עכשיו שלד שישי, אבל אתם תראו את ההתוועדות הזאת ביום ראשון בערב. ערב פסח. אז אתם תראו את ההתוועדות הזאת. זה בשידור בכורה. אז ביום הראשון זה אלול של הצמח צדיק. שהוא בעצם היה הרבי השלישי של חב"ד והנכד של בעל נתניה. ואימא שלו, שזאת הרבנית דבור עליה, אז בראש השנה, אז בלטניה הוא היה אמור להתלק, אבל הרבנית דבליו, הבת שלו, שזאת הרבנית דבור עליה, שזאת אימא של הצמח צדיק. אז היא בעצם אמרה לאבא שלה שהיא מסתלקת, ובאמת במות שירי תשונת היא התעלקה. ובעלתניה הזוגידל את המחשדק לבד. ויש כמה סיפורים על זה, אבל אחד הסיפורים זה ככה. לחיים. אחד הסיפורים
ויאמר מאמר, ויאמר הרבה מאמרים, כן, כל מיני ספרים של מאמרים שבעל התניא אמר. סדרת ספרים. לפני פטרבורג ואחרי פטרבורג. אז מה ההבדל בין זה לבין זה? שלפני פטרבורג, לפני שהיית כל הגזירה שבזכות זה יהיה את קיטלב, אז לפני זה בעל התניא הוא אמר מאמרים קצרים. אחר כך בכלא אז הגיעו אליו רבותיו, שזה המגיד והבעל שם טוב. ואז בעל התניא שאל אותם, למה אני כאן בכלא? אז הם אמרו לו, כי היה לך קטרוג בשמיים, אז זה בעצם אתה מפיץ את החסידות. אז הוא שאל אותם, אוקיי, ואחרי שאני אצא מהכלא, האם להמשיך את הפרסום של החסידות או לא? אז אם אני לא ככה, אז הרבי, בגלל שהתחלת, אז אתה תמשיך. ואחרי פטרבורג, זה מאמרים ארוכים של בעל התניא. אז אחד המאמרים זה על שלושת דברים, העולם עומד. ובאותה שנה שבעל התניא אמר קצת את המאמר הזה, אז כשמחזיק הוא היה ילד קטן, והוא עשה לו תפילין מתפוחי אדמה. טוב. בעל התניא אומר את המאמר, והנכד שלו מסתבך עם
עם הרצועות מתפוחי אדמה. ואחר כך, אחרי שבלתן יום, הוא גמר להגיד את המאמר הזה. אז אחרי שהוא גמר להגיד את המאמר, אז אותו ניגנס אליו ושאל אותו האם הנכד הוא קלט את המאמר הזה. אז הוא אמר לו, הוא שומע עוד עוד תראה שהוא שומע. טוב. אחרי בעל התניא עד הבן שלו היה. אדמור אמצעים. אחרי אדמור אמצעים, אז היה את הנכד, את הסימח צדיק. והמאמר הראשון, שהוא אמר, זה המאמר הזה. על גימל דבורים, העולם עומד. ואז הבינו טוב מאוד שבתור ילד, אף על פי שהוא שיחק עם התפילין האלו, הוא שמט את המאמר הזה. וגם הסימח צדיק בזמנו, אז היה מה שנקרא את הקנטוניסטים, שזה ילדים יהודים שבגיל קטן הוציאו אותם מהבית. יש סיפור על אחד מהם, לחיים. אחד מהם פעם אחת הסימח צדיק הוא הגיע לגדוד הזה של הקנטוניסטים, והוא אמר מאמר ואחרי המאמר הזה, אז הוא אמר שצריך למצוא את הנפש עד כדי כך שאם השר הוא יגיד להתנשר, אז עדיף למות. טוב. אבל אף אחד לא יחס לזה חשיבות כל כך.
אף אחד לא חשב חשיבות עד שהשר פתאום הגיע יום אחד אמרו לגדוד את זה שהשר מגיע אז מה עושים? כולם מתארגנים ובאז הפרן נכנס והשביע על אחד החבר'ה שם נגיד שקוראים לו סימון אז השביע על סימון ואמר לו שאני עכשיו ממנה אותך בדרגה אבל כדי שזה קורה אז אתה צריך להתנשא ואז הוא נזכר במפגד עם השמח צדק נראה לי שזה עם השמח צדק אז הוא נזכר בזה וטבע ואז אחר כך עוד נשאו את הגופה שלו וקברו אותו. זהו. אז שיהיה לכולם חג פסח כשר ושמח לחיים.